שלום לכולם, אתם שני וליאור מצטערים על הסרטון הקודם. וואי, נו, איפה אני? הנה, וואי, שט. וואי, נו, איזה אופי. אוקיי. אני רצינית, סידרתי לו עבודה לקינדר. זה היום החופשי שלו. מה טוב שלי, בוא נלך למקניון, לקנות לו מלא דברים. יש לו 3,000 שקל מעכשיו. סתם. זוהי. נו, כנס. וואי, כולה פה חתיכים. זה פסה. כן, אבל אני אוהבת בנות. אוקיי, אז... אוי, אני נניח קצת. רעש. אוקיי, מה נקנה לו? סיני. אוקיי, סיני? לא, בואו נשיג לו עוד הרבה כסף. בואו נלך שוב, בואו נראה אם אתם יודעים בכלל. כי אני קצת לא יודעת. בואו נשיג לו את המקל הזה. איך מזיקים? יש. וואו! תגידי תודה. ינשוף, יאללה. מספר המספרים בתנ"ך הוא... טוב, בואו נדבוק באינטרנט. לא, אני יודע. בוא תחזיקי לי. שאני לא יודעת, תגיד ככה. תבדקי ביוטיוב. כן, בואו נבדוק ביוטיוב. אוקיי. מה היה שלי? המספר, תבדקי שוב, המספר. שנייה, מספר הספרים בתנ"ך הוא... מספר הספרים בתנ"ך, תביאי לכתוב, נו. הנה, נון. שתי גרשיים. בתנ"ך הוא, הנה, בתנ"ך הוא. ויקיפדיה. תנ"ך ויקיפדיה. תקראי. אני לא יודעת. תביא, אני אקרא. ארבע, תכתבי 4 ספרים. ספרים עם שתי יוד. תשובה אינה לאוי. טוב, ננסה מחר. זה הכל בגללו, אתם יודעים? זה הכל בגללו. כמה כסף יש? צריך לכוס עליו. תסתכל. מי שינה את הבגדים? מי שינה את הבגדים? אני מחליפה לו. לא לראות בבקשה. נעליים, כרטיס. די. אני יודעת שיש לו קרחת, זה בסדר לי, אבל יש לו כובעים. תראו כמה כובעים הוא לו. על ההתחלה. כובע טבח או זה? טבח. משקפיים יש לו גם. לא, איזה. איכס לא נותן... תסר סבא. איזה? זה כאן.
שים עוד משהו, נראה לי שאפשר. לא, לא, לא. לא, איך זה מכוער, אני אוהבת בנות. די, די, די. אוקיי. ויקיפדיה. וואי. כמה דברים, יש לו קצת. צריך להשיג לו. חברים, אתם רוצים להשיג איתי? אז בואו ניסה למסע. וואי, מה זה? טוב, יוצאים למסע. יאללה, בואו נצא למסע. אוקיי, איפה משיגים דברים ליאור? פה, תסתכלו מקרוב. אוקיי, סליחה על האצבע. אוקיי, כאן. פה, במונדו קלאב. למה את לא משחקת במונדו קלאב? טפו. זרקה על מים, איזה חוצפה. אוקיי, יאללה. תור היריב. מה זה טוב? עכשיו תורך. איזה יופי. נו! תורך. איזה יופי. איזה טופי. שימי אחרי זה פה, איפה שאת שמת. כשהוא יגיע לכמעט אחרון, אני אעלה. נו! קיבלתי 20 מטבעות. אוקיי. אני יכול לשחק במונדו קלאב. אני עדיין, אני ככה. אבל בשלבים שקשה לך תורי. אני אעשה. לא, תאמר לי. אוקיי, את זה אני יודעת. כן. עברתי. תרם. כשתסיימי את המשחק אני מסיים את הסרטון, טוב? לא. כן. שמים שירים. ושמים שירים, ואחרי זה עושים עוד סרטון של זה. אוקיי? לא, כן. לא, טעית. לעשות את זה? לא, תגיד לי. לא, אבל אני לא רוצה תגיד שיראו את לי. היד שלי, אני לא רוצה שיראו את היד שלי. תעלי למעלה. לא, תעלי תגיד לי למעלה, ככה. תעלי למעלה. כן, תפני פה ימינה. אחרי זה תעלי שוב למעלה. אחרי זה תפני שמאלה. לא, פה. כן. אחרי זה תרדי למטה. אחרי זה תלכי פה. אחרי זה תעלי למעלה. אחרי זה תעשי פה. אחרי זה תעלי למעלה. אבל תעלי. אופס. נחזור את זה במהירות. את השלב האחר והשני. לעשות? לא, למעלה, כן. עוד. לא, עוד. לא עשית נכון. איך? תביא, אני אעשה. שנייה. טוב, סורי. המשחק וזה יהיה הסרטון שלנו. לא להיות אותך
לשמיים, ושמחתי בסרטון המשנה, אז יאללה, תרימו לי לך לשמיים. כולם קופצים וטובים. טוב, יאללה, כמה זמן? אתה רק ב3:09 נראה לי. יש עד 10 וזהו. עד 80 יש. יאללה, זה הסתיים המשחק. שנייה, אז חכו. אנחנו מסיימים שירים, אני לא עוצר את הסרטון, אני רוצה לומר משהו. אוקיי, בוא נראה כמה יש לו. תסלם. אוקיי. 2551. זה מי שצילמה את הסרטון. טוב. אוי, בוא נתחכו שנייה. מצטערים, זה הקלה קטנה, אנחנו חייבים מונית, אנחנו יכולים להציג מיליון. סורי. יאללה. אני אגיד לך, אני אעשה את זה. לא, יודעת. אני אגיד לך על מה נלחוץ. תלחצי על 2. שיט. מה? טעינו. זה היה צריך להיות 4. לא. בייסבול. בטוח? כן, נראה לי שאני בטוח. יש! קפיצה לרוחק. יש. לא בטוח שזה כאן. לא. ליאור! זה בגלל לא. דיוויד בלט. יש. לא. זה לא. אני יודע. נו, למה? אצטדיון סמי עופר. אצטדיון טדי. כן, אצטדיון טדי. נו, מה? זה אצטדיון טדי. קיבלנו הישג. וואף. יציאה. טוב. ביי חברים, תעשו סאב, תעשו סובסקרייבר, תעשו לייק, ויאללה ביי.